כולם, כאן אסתר מיוצרת השינוי, מה שלומכם? כפי שאתם רואים, אני כרגע בחוף הים, בחיפה, הולכת ועושה פעילות יצירתית. וזאת למה? היום בבוקר הרגשתי חסימה. חסימה, משהו שהפריע לי לעשות את מה שאני רוצה. אפילו את הסרטון הזה, חשבתי פעמיים, מתי לעשות, איך לעשות, איך להתארגן איתו, מה להגיד, איך להזמין אתכם, איזה ערך לתת לכם היום. שלי, אני אצלי אחת בדרך יצירתית. בדרך היצירתית שבחרתי לי היום היא פשוט לקחת את עצמי ולעשות את זה בחוף הים. זו אחת מפעילות פעילות יצירתיות שאני נוהגת לעשות וללמד בסדנאות שלי. יש אפשרות גם לעשות פעילות יצירתית דרך שירה, דרך צחוק, דרך ריקוד, דרך צבע, דרך מנגינה. קראתי בפוסט מאוד מאוד מעניין, מישהי עשתה סקר שיריינה חולים סופניים ממש כמה דקות לפני מותם ושאלה אותם על מה אתם מתחרטים, על מה אתם מתחרטים, מה הייתם עושים אחרת. ומה הם אמרו? הם אמרו דבר כזה: הלוואי והיה לי האומץ לבטא את עצמי בצורה, להיות נאמן, אוקיי, זה היה ככה, הלוואי והיה לי האומץ לבטא את הרגשות שלי. והיו כאלה שאמרו, וזה היה מקום ראשון לדעתי, הלוואי והיה לי האומץ להיות נאמן למי שאני ולא לציפיות של אנשים אחרים. מה אתם אומרים? חזק, נכון? אז מה בעצם מונע מאיתנו להיות מי שאנחנו? מה בעצם חוסם אותנו? אז בוא נדבר על חסימה. אני מסתכלת על הים ואני אומרת, זה מה שפותח אותי. זה מה שגורם לחסימות שלי להיפתח. זאת התרופה שלי, האישית. אני לא יודעת מה שלכם. אבל מה קורה כשאנחנו לא מבטאים את עצמנו? מה קורה כשאנחנו חוסמים את עצמנו? בוא נסתכל על משהו בנאלי. אישה בתהליך לידה שמחזיקה.